הפעם האחרונה שבאר שבע ניצחה כאן בבלומפילד הייתה די מזמן, אפריל 2011. 4 שנים בדיוק, אז היא עשתה את זה ב-2-0 חלק, משערים של שחקנים שקראת יותר את הצהובים, פחות האדומים. הכדור מגיע לגל אלברמן, מכאן אפשר לבעוט, צריך גם לבעוט. אלברמן מעדיף את המסירה למיטרוביץ' שמגיע בכל זאת לכדור הזה. ייני, לדור מיכה. ראשון כבר בדקה השנייה הולך לידיים של אג'ידה. כן, מה שבלט בהתקפה הראשונה הזאת של מכבי תל אביב זה העובדה שבאר שבע ויתרה קצת על ניסיון ללחוץ את מכבי והלכה מאוד עמוק לכיוון הרחבה שלה. הזכרנו ככה את הגול של זהבי, מי שלא כבש הרבה זמן, הוא פריצה אחרי חודשיים. חזר כאן לסגל של מכבי תל אביב, יושב כאן על הספסל, ממתין להזדמנות. כן, רדה פריצה, עוד שחקן מצוין שכבר כמעט שכח. היא לא רוצה כאן טעויות שופטים וגם סוג של לחץ על גרינפלד, אולי סוג של ניסיון ללחץ לפחות של אלונה ברקת. שילחצו את שחקני ההגנה של מכבי תל אביב, זה יהיה הרבה יותר יעיל מלהפעיל לחץ על השופט. להפעיל לחץ על הקישור. גם טוב. יעיל מלהפעיל לחץ על השופט. להפעיל לחץ על הקישור. גם טוב. הנה איתן טיבי לגל אלברמן. שוב טיבי. יוצא קדימה טוב. מכבי תל אביב עם פתיחה טובה מאוד למשחק הזה. בוודאי שהשער מוסיף הרבה לביטחון העצמי. הגיעה שם של שחקן באר שבעי לפי דעתי. כן, אני חושב שבוזגלו הסיט את הכדור הזה החוצה. אבל בוזגלו כבר רץ קדימה והולך לכיוון השער של מכבי, הוא חייב למסור לברדה. בלם צעיר שהיום נכנס לנעליים של סוארז שעובר לקישור. שזה שוב, זה החלטה שהיא לדעתי מאוד בעייתית. תכף אני אגיד לך למה, כי יש התקפה אולי טובה. בינתיים אנחנו רואים למה, כי לבאר שבע אין קישור. בן בסט מקבל את הכדור. אני רוצה להזכיר לך, תכף אחרי התקפה הזאת, עוד משהו שקשור בזה. בשנה שעברה הפועל באר שבע הפסידה פה בו קרב מהסוג הזה, כשבן אלגרב... הוא היה תקוע על השלושער מול מכבי המון המון זמן. מאז הוא כבש עוד 2 צמדים. בסך הכל ב3 משחקים בלבד הוא הפקיע את השבעה שלו. מכבי ממשיכה ללכת קדימה עם דור מיכה, מחפש את... אותו שחקן ספסל. זהב עם כדור לא טוב, מורחק על ידי דור מלול. אלברמן עם עוד נגיחה קדימה. טיבי מורחק על ידי דור מלול. אלברמן עם עוד נגיחה קדימה. טיבי, גם הכדור שלו לא מספיק מדויק. תשמע, אנחנו רבע שעה מהפתיחה. יש פעמים באר שבע ניצחה 3 משחקים ומפגש אחד הסתיים ללא הכרעה, המפגש האחרון. מליקסון ורן זהבי. מיטרוביץ' מחזיר לו. זהבי עכשיו, כדור טוב לדור מיכה. אגב, גרסיה לא ישחק בשבוע הבא במשחק החוץ מול קריית שמונה בגלל 5 צהובים. זהבי ואיגיבור צריכים להיזהר מצהוב, אחרת הם יעדרו ממשחק הבית הבא מול ביתר ירושלים. עוד שבועיים. כאן בבלומפילד, שלום אביטן. אגב, על הספסל של באר שבע, בן של עוד אגדה באר שבעית, של מאיר ברד. הדר ברד, שחקן צעיר שיושב היום על הספסל של אלישע לוי. כדור לא חכם של מאור מליקסון שניסה משום מה להגביע במקום לחפש שחקן על הארץ. אבל באר שבע זוכה מהר מאוד בכדור. בוזגלו. דור מלול מימינו. מלול מול זיו. שוב בוזגלו. לא מקבל את השריקה.
אבל מכבי תל אביב מאבדת את הכדורים מהר מדי. לא במשחק, זה לא המשחק של מכבי. מכבי לא שולטת במשחק. זה לחלוטין עם משהו רואה, ועם דגש על הנעת הכדור. בדקות האחרונות אתה רואה לך גם את קרלוס גרסיה וגם את גל אלברמן. הוא מבקש מהם קודם כל לא להניע כדור מהר, הוא מבקש עכשיו יותר סבלנות ויותר ריכוז, יותר שיתוף של האגפים. גם אלול, כמו בוזגלו, היה שחקן של מכבי תל אביב. מליקסון. תשמע, האגף הימני של באר שבע היה פעם האגף הימני של מכבי תל אביב. הפועל קריית שמונה מנצחת, אבל קריית שמונה עושה סוף לרצף של הפסדים. בדיוק, קריית שמונה מעבר לצמצום פערים ולבריחה מהקבוצות שמתחתיה, קודם כל חוזרת לנשום אוויר. תקופה ארוכה מאוד לא ניצחה משחק, והיום היא מנצחת בחוץ, מכבי פתח תקווה. מה שם? יופי של השתלטות של ברדה, יודע לשחק עם הגב לשער, אבל גם אלברמן לא פרייר, הנה הוא חוטף לו את הכדור. אלברמן, הנה הוא חוטף לו את הכדור. אלברמן הולך על בטוח, ועל בטוח זה דור מיכה. בן בסט עכשיו, לא יודע. בטוח? אני רוצה לראות את זה שוב. אני בטוח שהכוון נראים. עוד איבוד כדור. רואה, אבל באר שבע נופלת להרבה כדורים ומרוויחה אותם באגרסיביות. גם עכשיו ראינו את הכניסה הזאת. עכשיו זה כבר בעבירה, אבל אני אומר... עוד איבוד כדור. רואה, אבל באר שבע נופלת להרבה כדורים ומרוויחה אותם באגרסיביות. גם עכשיו ראינו את הכניסה הזאת. עכשיו זה כבר בעבירה, אבל אני אומר, יש הרבה מקרים שהכדור בין הרגליים של שחקני מכבי לבאר שבע שחק עם קישור אגרסיבי ומצפה מהם לשני דברים. אחד, להנעת כדור מסודרת, ושתיים, להרוויח הרבה כדורים בלחץ על היריב, וזה שני דברים שלא קורים בכלל היום במחצית הראשונה. אלברמן. וזה שני דברים שלא קורים בכלל היום במחצית הראשונה. אלברמן. בן בסט. מיטרוביץ' טוב לייני. סירה גדולה עכשיו ל... טהה עם הראש, היה לו זמן לעצור. והנה החטיפה וההתנפלות של מכבי. בן בסט. מחזיר לפאיוביץ', מליקסון בא לקבל, אלברמן מיד יוצא אליו, יתקוף אותו. איזה יופי של מסירה עם העקף של מאור בוזגלו. דור מלול למאור מליקסון, עם המהירות. פה היה פחות, כי ברדה, אתה יודע, הלך לכדור והזרק את עצמו, כן. כי הוא ראה שהוא לא מגיע אליו. אבל סוארז הכשיל את מיטרוביץ' שמוציא את מכבי למתפרצת בעבירה מאחור. הנה מיטרוביץ' הוא לא מגיע אליו, אבל סוארז הכשיל את מיטרוביץ' שמוציא את מכבי למתפרצת בעבירה מאחור. הנה מיטרוביץ' לייני. זה אבי. היא גיבור בצד שמאל. מיכה מחזיר לו טוב. היא גיבור רוצה פנדל. לא, פנדל הוא לא יכול לרצות כי זה היה מחוץ להרחבה בכל מקרה. שאלה אם הייתה עבירה. לא נראה לי. גל אלברמן למיטרוביץ'. לפנדל. לא, פנדל הוא לא יכול לרצות כי זה היה מחוץ להרחבה בכל מקרה. שאלה אם הייתה עבירה. לא נראה לי. גל אלברמן למיטרוביץ'. באר שבע חייבת להיזהר, כי היא יכולה גם לספוג פה את השני. בדקות שנותרו. מכבי נראית טוב עכשיו. שוב בן בסט. לאלברמן. בן בסט נפצע. אבל מכבי ממשיכה. זה אבי, חייב להוציא את הכדור החוצה כדי שחבר שלו יקבל טיפול. מי שעשה את העבירה גם הפעם זה סוארס שצריך... מכבי תל אביב טובה במחצית הראשונה, בדקות הראשונות ובדקות האחרונות. בתווך באר שבע הייתה טובה יותר. המשחק הזה פתוח לחלוטין. שוב מליקסון לפרקים יותר טובה ממכבי תל אביב, אבל זה עדיין לא מספיק, היא צריכה להעיז יותר. ואולי כמו שאתה אמרת וכמו שאבי רצון אמר בהפסקה, לאמר על יותר שחקני התקפה, וזה אומר ארביטמן על הדשא. אבל זה עדיין לא מספיק, היא צריכה להעיז יותר.
ואולי כמו שאתה אמרת וכמו שאבי רצון אמר בהפסקה, להמר על יותר שחקני התקפה, וזה אומר ארביטמן על הדשא. עוד כמה דקות, אני חושב שבאר שבע ואלי שלוי יכולים להיות סך הכל דק. יכול להיות שבאר שבע צריכה לשחק עם שני חלוצים, גם במחיר של אולי לספוג עוד שער, אבל עם משהו שייתן לה סיכוי לחזור למשחק הזה. ארביטמן הוא כמובן מלך השערים המשותף בבאר. מושך בג'קט שלו מעצבים, ממלמל לעצמו כמה מילים מתסכול רב, אבל כעבור כמה שניות מוחק כפיים לשחקנים, ככה אומר להם לא נורא, לא קרה שום דבר. הנה הביתה שג'ידה מצליח לקלוט בניסיון השני, ניסיון טוב של זהבי. גם זהבי לזכות מכבי תל אביב, גם האור בוזגלו לזכות באר שבע, ובאר שבע מרגישה כאן טוב. היא רוצה לעשות את המהפך, היא רוצה לצמק את הפער לשתי נקודות, ודובב גבאי עכשיו כמעט כמעט עובר את חואן פבלו, שיש לו יותר מזל מסכם, שהתחיל את המהלך שהוביל לשער השוויון. אופיר דוד זאדה מרגיש בוודאי שהוא צריך להחזיר לחברים שלו על הטעות בתחילת המשחק. דור מיכה עכשיו, כדור טוב, אבל אג'ידה לוקח גם אותו. כדור טוב, אבל אג'ידה לוקח גם אותו. האור בוזגלו לא מצליח לעבור את אלברמן. יואב זיו, אג'ידה לוקח גם אותו. האור בוזגלו לא מצליח לעבור את אלברמן. יואב זיו, ככה צריך לראות משחק עונה דו-צדדי, עם איומים על שני השערים, עם קצב טוב, עם אווירה טובה ביציעים. זה מה שרצינו, זה מה שאנחנו מקבלים. חטיפת כדור נוספת של באר שבע, דור מלול מצוין. עכשיו מאור בוזקלו, תראו כמה הוא מהיר. גרסיה יוצא אל באר שבע, דור מלול מצוין. עכשיו מאור בוזקלו, תראו כמה הוא מהיר. גרסיה יוצא אל בוזקלו. הכדור פוגע באלברמן ויוצא לקרן, המחצית השנייה התחילה טוב מאוד מבחינת הפועל באר שבע. גבאי אומר לעצמו, למה לא נפלתי? אבל לא היה לו יותר מדי זמן לחשוב. לא היה עוזר לו, כי זה היה תיקון טוב של פבלו. וואן פבלו. הדור ארוך של ג'י. זה היה תיקון טוב של פבלו. וואן פבלו. הדור ארוך של אג'ידה לעבר גבאי וברדה, גרסיה מקדים את שניהם. אנחנו עושים קפיצה מהירה אליך ליאן. כן, ולי שלוי רוצה עכשיו מדובב גבאי לא רק קדימה אלא גם חזרה אחורה לעזור למגנים בעבודת ההגנה. ליואב זיו, מיכה, אי גיבור לאלברמן, מי בת לשער, בינתיים אף אחד. שוב ייני, למיטרוביץ', ייני לא מהווה סכנה על השער. יצאת כל הזמן קדימה. זה אבי עכשיו. נתקל בקיר אדום. מליקסון ואלברמן גולשים לכדור. אלברמן מגיע ראשון. ייני יחזיר שוב לחואן פבלו. סיב, כדור טוב לבן בסט. שוב אלברמן. איגיבור, מיטרוביץ', זהבי, כרגיל, מחפש את השער מכל מצב. את הפער לשמונה, או להגדיל את הפער לשמונה. היא בעיקר רוצה לנצח את הקבוצה שרודפת אחריה, והיא לא ניצחה אותה עונה. זה נכון. ערן זהבי... לא טוב, לא טוב, עדן בן בסט עשה את כל הטעויות האפשריות במהלך הזה. פאקו כבר מחזיק את הפנקס, אלס ירד לספסל מול בלגיה, וגם במכבי תל אביב הוא מאבד את מקומו בערב הזה. הנה מליקסון, זה מסוכן, מליקסון מחפש את דובב גבאי! אני מזכיר לך שהיא גם משחקת בחצי גמר גביע המדינה נגד אפולה מהלאומית. יש סיכוי שהיא תפגוש את מכבי תל אביב או את אחי נצרת בגמר גביע המדינה. עוד אופציה לתואר. לטיבי.
לאט, לאט, לאט מדי מכבי. אבל הנה זהבי עכשיו. לאט מדי, לאט מדי, ופחות מדי. לאט מדי, לאט מדי, ופחות מדי תנועה של שחקנים גם. זיו יגיע אל הכדור הזה, דור מלול שם מחליק, ויוסי הולך על השער, וכמעט גם מוצא את המסגרת. כן, אבל אתה יודע. אלברמן. יואב זיו. הנה זה אבי, יש לו את החופש, וזה מה שהוא עושה. הוא ברשת, ואת זה הוא לא עושה מספיק. כן, עם עובדות קשה להתווכח. הרד הפריצה נכנס לרבע האחרון של המשחק הזה, אולי הוא יעשה את ההבדל. קרלוס גרסיה מקדים את ברדה. מיטרוביץ' לערן זהבי, שמתחיל להתעורר בדקות האחרונות. וזה סימן טוב עבור מכבי תל אביב, כשמספר 7 שלה מתעורר. לפני כולם, ונראה לי שהוא שבר קצת את הנבדל. ליאן יעדכן אותנו מי אלישה יכניס. אז מליקסון יסיים את תפקידו, וגורדנה, שתורגל בהרכב למעשה ברוב השבוע, ייכנס במקומו. איתן טיבי. לייני. ג'ידה במקום, לאכזבתו של שמעון מזרחי, וכבר מכבי תל אביב עם דור מיכה. עוד כדור טוב שלו, אלברמן לא מתלבש לו. עדיין הכדור שם באזור הרחבה של באר שבע. גורדנה מחזיר לאחור לאוגו. מצוין, בין השחקנים. חתך טוב גם לכיוון השער. מגרסיה בסגירה מצוינת. רבע שעה לסיום ההתמודדות. דקו יותר משרת את האינטרס של מכבי תל אביב. גם אבל... שער מגרסיה בסגירה מצוינת. רבע שעה לסיום ההתמודדות. דקו יותר משרת את האינטרס של מכבי תל אביב. אבל, שבא, אבל הוא כן, לגמרי לא סוגר את העונה. אני חושב שבאר שבע מבחינתה. עוד לא מעט דקות עד לסיום. הנה טל בן חיים. מוריד לאלברמן. מיטרוביץ'. כדור לעבר פריצה שמוריד אותו לבן חיים. עוד קרן למכבי. חושים. כי ה-2-1 הזה הגיע להם בזמן. בדקה ה-79. ותכף יהיה החילוף הכפול של אלישה לוי. סיראז' נסר וארביטמן מיד ייכנסו. באר שבע רוצה למזער נזקים. ואני דיברתי תוך כדי ההתקפה של מכבי שיצא לה מתפרצת שאלישה הגיב נכון, וגם כשהוא ספג את השער הוא הגיב נכון. הוא עבר ל-4-4-2, הוא הוריד את סוארז להיות בלם, הוא שלח את ארביטמן עם הגב לקיר בצורה חזקה. עכשיו 5 דקות אחרונות, מכבי תל אביב נותנת כאן לחיצה על הגז בדקות האחרונות, במאני טיים של העונה. הזכרנו את זה הרבה פעמים בערב הזה. צריך לדעת לנצח מאחורה. מאמן על המגרש. ממש כך. ייני לזהבי. הוא רוצה שלושער. הוא רוצה שלושער. יום בינוני של ערן זהבי, אבל 2 שערים גדולים יש לו. גדולים יש לו. הייתה עבירה הפוכה. אוגו איש
שוארז מקבל צהוב על, על מילים מיותרות. על דיבורים, כן. שהוא כעס על גרינפלד שיצר את ההתקפה כשטל בן חיים שכב על הדשא. עכשיו טל בן חיים על הרגליים ותראה כמה הוא מהיר מכל. ארדה לא מגיע, רוצה עבירה, לא מקבל. באר שבע. באר שבע עכשיו צריכה להימנע. מתבוסה.